הפרקים הקודמים בתיכון השיר שלנו. אז אנחנו כבר יכולים לספר לכולם? לא, לא, אמרתי לך, עוד קצת סבלנות. ברור, מה שאתה צריך, אני כאן בשבילך. אתה יודע את זה, נכון? כן, תודה, ספר. אתה יכול להוציא מכאן כתבת החיים שלך. שחיתות שמגיעה עד משרד החינוך. שתיינית בצמרת הניהול. משכורות מנופחות לאנשי מקצוע כושלים. רגע, אני לא מספיק לעקוב אחריי. להעביר לך את החומרים? אבל אתה עיתונאי. לא אתה אמור לעשות את התחקיר? בסוף יש משהו בין דיקי לג'לבון. הם ביחד, הם עובדים על כולם. הם בטח נפגשים בלילות. אני חושבת שאנחנו צריכים לעבוד על היחסים שלנו. אני מציעה לך שלא נלחם לעשה. טוב, אני מזמין אותך לפופקורן. תראה, אני הולך להשתתף במחזמר הזה, זה לא שאלה בכלל. השאלה היחידה שתצטרך לשאול את עצמך, זה אם אתה תרצה לשבת בקהל ולמחוא לי כפיים, או לשבת בבית ולהתמרמר על זה. בוא! הבאתי לך משהו לאכול. אתה מתכוון להישאר לישון פה ככה? אתה מציע לי לבוא לישון אצלך, נכון? לא, כאילו, אם אתה רוצה, אז אני יכולה להזיז את הכלב מהספה בסלון, ואתה יכול להישאר אצלנו, כאילו, אנחנו קיבוץ נהיר. הערב בתיכון השיר שלנו. וואו, איזה טעות, אני מצטערת, באמת, לא הייתי צריכה. מה, זה סדר? לא, אני צער, אני הולכת, אני כבר אראה אותך, בסדר? איך תצאי עכשיו מאוחר? לא יודעת, אני אקח מונית, בסדר, אל תדאג. בסדר, חכי רגע, נו. לא, אני באמת צריכה ללכת. חכי איתי שנייה. שלא ידעו, מנסה להישאר רחוק. רחוק מכל הבעיות, מהסודות, החילויות, זה ממש לא מעניין אותי. בסוף אני במה לחזור הביתה כמו אפס. לא אפס, כמו אחד שהתעקש ועמד על שלו. על מה אני נלחם בכלל? על מחזמר דבילי בבית ספר? לא, על זה שאתה רוצה להיות מי שאתה ולא מי שאבא שלך רוצה שתהיה. שונא אותו. טוב, אל תיסחף. די, נו, אני מותש, אני לא יכול כבר עם כל הסמטוחות האלה איתו. אני יודע שיש לך מחויבות לעידו, זה רק... אל תגיד כלום. טוב, אז אני רק אצום קצת העיניים, טוב? נעים לי שאת פה. תודה. על מה? על זה שאת כזאת. תישן.
אחרי שחזרנו, אני באתי לעזור לו להביא לו אוכל, אוקיי? הוא ישן פה לבד, ואני רק באתי להביא לו אוכל. את הולכת איתי לסרט, ואז אני מוצא אותך ישנה איתו. אבל אנחנו לא עשינו כלום, אני נשבעת לך שלא עשינו כלום, באמת. פשוט הייתי מבולבלת. אני, גם אם הייתי רוצה, לא היה קורה כלום, בגלל שאני אוהבת אותך. את מי את אוהבת? אותי או אותו? תגידי לי, אני אוהבת אותך, אנחנו לא עשינו כלום, באמת. עד שאת לא יוצאת מהבלבל שלך, אל תפריטי. כמה זמן? אני פשוט מגיע מה... אז תגיד לי, מה נסגר איתך כל היום? אתה נראה כמו מישהו אחר. אני מחפש את הלוק הנכון. הבמאי אמר שהוא יביא לי סטייליסטית, אבל בינתיים, אתה יודע. טוב, תגיד לי, הבאת את המצלמה... כן, אבל... שנייה. תביא. לא, יש עם זה בעיה. מה הבעיה? פשוט פעם קודמת שהבאתי לך את המצלמה, אז היא חזרה בלי ה... בלי המה? הייתה עליה שריטה, אבל... איפה? היה נראה כאילו היא נפלה או נשברה או ש... יניב. אנחנו בסדר, אני באת? כן, בסדר. בטח, ממש בסדר. בסדר. חוץ מזה, עזוב. פעם אני מחזיר לך את הכמו חדשה, מה יש לך? כן, זה גם מה שאמרת פעם קודמת. אני, נועה ודקלה, כולה רוצים לצלם את עצמנו שרים. זה קטע מקצועי. אנחנו מסתכלים על ההופעה, מנתחים אותה ומשתפרים. להקה נשמעת ממש מקצועית, אבל אין לי קלטות, אז... לא צריך כל פעם. פתאים שלי. אחלה. זה גם, נכון? כן, תשמור על זה. בסדר, תודה. ביי. דיק, את באה לעולם? למה? מה למה? מה שכחת? אנחנו צריכים לצלם את הקטעים שהלהקה עושה בווידאו, ואז לראות אותם. בשביל מה? תזכירי לי. מה בשביל מה? ללמוד מהשגיאות שלנו, מה זאת אומרת? אני הולכת לדחוף את הראש שלי לאסלה או משהו כזה. היי! מה זה? נועה? מה יש? למה היא לא באה? לא יודעת, היא הפוכה לגמרי, לא מבינה מה עובר עליה. טוב, אז יאללה, בואי נעשה את הקטעים שלנו, בואי. לא בא לי. מה לא בא לי? אני שונאת להצטלם, אתה יודע את זה. וואי, זה מזרק בשבילנו. בשבילך. היי, גילי. היי. ביי, ביי, הבנתי. ביי. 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 ריטה צור, זה אין דברים כאלה. לא, אני לא רואה שום דבר חוץ מצרות ובלגנים, אני בדיכאון. מה קרה, דיקי? סתם, למה לא אמרת לי שבנים זה כזה עסק מסובך? אני אומר שזה עסק מסובך. לא יודעת, את דיברת על איך צריך להתלבש, איך לא להסתכל עליהם, ואת לא אמרת שום דבר על כל החרא הזה בפנים. דיקי, לפי הניסיון שלי עם בנים, ויש לי הרבה ניסיון, אז לכל בן יש ארבעה מצבים, אוקיי? או שהוא רוצה אותך, או שהוא לא רוצה אותך, או שהוא מקנא, או שהוא בוגד. מה מצחיק אותך? לא מתאים. לא מתאים. אתה רואה במה מדובר? לא ממש. מה זאת אומרת לא ממש? אתה לא רואה? יש כאן אלימות. יש כאן תלמידים בחצי עירום, תלמידה באסלה. תלמידה באסלה? זה לא סיפור. זה פורסם באתר ועשה המון המון רעש. איפה זה פורסם? מה קורה באזור סמוך למקום מגוריך? מה זה? זה אתר שולי ונידח באינטרנט? לא, זה אתר מאוד מאוד מרכזי. טוב, תעשי לי טובה. זה לא סיפור. אז תכתוב לפחות שהמופע משעמם. אני אכתוב שהמופע משעמם אחרי שהוא יעלה. לא, אסור שהמופע יעלה, אתה לא מבין? טוב, אני רואה שאת מבזבזת את הזמן שלי. את הבטחת לי כתבה על שחיתות, סקס, סמים, משכורות מנופחות. אבל היה סקס. נו באמת, בין שני אנשים מבוגרים היה סקס. בשטח של בית ספר? תראי, אם יש לך בעיה אישית עם הבימאי, אני מציע שתפתרי אותה בעצמך. חס וחלילה, רק טובת התלמידים עומדת מול עיניי. תראי, אני מכיר את התופעה הזאת, כן? מגיע עיתונאי לבית הספר, כולם חושבים שהוא יפרסם את כל השטויות שמספרים לו, מנסים לחסל דרכו חשבונות, לפתור סכסוכים אישיים. איתי, זה לא ילך. זה ממש לא ככה.
תראי, אני באתי לעשות כתבה על הקאמבק של ירדנה תמיר. זה לא חדשות מה שאת מספרת לי פה. מה, ירדנה מעלה בכספים? היא מכרה סמים לתלמידים? הבימאי בועל קטינות? זה סיפור, זה אקשן. תביאי לי משהו כזה, כמו הסיפור הזה שהיה פה שהתלמידים שברו את בית הספר, ואז יהיה על מה לדבר. שלום לך. נו, הנה. מה צריך זה כבר בפנים? מה שצילמנו? כן. טוב, נוסעים פליי. תסתובבי, את עם הגב למסך, איך תראי? בסדר, אני שומעת, זה מה שחשוב. נו, נו. נו, עשי. אני אמרתי לך, אני לא אוכל לראות את עצמי, אני לא שונאת להצטלם. מה זה? בלטת על הועטת, אה? איך זה נכנס לפה? הייתי בטוח שיש... בבית בכלל. טוב, מה אתה בשוק? זה הקלטת שלך, לא? פעם באה לשמור עליה יותר טוב, זה הכל. לא רוצה לשמור עליה. אתה מעדיף למחוק אותה. אז בוא נמחק אותה וזהו. כן, כן. זה מה שאנחנו נעשה. בואו נראה את זה יותר. רחוק ממני. בוא נשתמש בזה לוידאו קליפ שלנו. השתגעת? סתם, לא שוחקתי איתך. מה, שרן מצוין. היי, אני יודעת שזה רחוק ממך היום. בסדר? טוב, בואי נחזור. טוב. לא, לא יכול לברוח מהכל. די, נו. לא רוצה. די, תראי, תראי איזה יפה. ממש, כמו איזה מפגע תברואתי. איך, מה זה, מה אני עושה עם השפתיים ככה? כמו זה לשיר. לא, נו, אני פותחת, סוגרת את זה כמו איזה דג. מה אתה צוחק? למה אתה לא אומר לי שאני זזה ככה? די, בובה, את מושלמת, תירגעי. תירגעי. תראה איזה מגניב אתה. כן? כן? מה לעשות לי כלום? בסדר, זה כל היופי, זה מה שאני אוהבת. סגנון בריטיש כזה. מה, כאילו מאופק כזה? מעודן, אבל עם נוכחות. לא כמו המלפפון היה בחוש הזה לידך. מי? אני. די כבר, כמה פעמים אני צריך להגיד לך שאת מושלמת עד שתמימי את זה? Never. חוץ מזה, אנחנו צריכים בסיסט. דחוף, שייתן לנו קונטרה. זה לא עובד ככה. ספרי לי על זה. לא, זה ממש דחוף. אני מחפש כבר בסיסט שבועיים. ואני צריכה אאוטפיט בקרוב. מה זה? בגדים. אה. כן, למה שלא תוסיפי קצת צבעים ואת יודעת, קצת נצנצים? נראה לך. למה? מה? ראיתי שזמרות מתאפרות ככה, את יודעת. שמות נצנצים, זה מה זה טוב לשאול? מה אני מנהל את השיחה הזאת בכלל? מה אתה מנהל את השיחה הזאת בכלל? אני ממש לא מתכוונת לראות כמו איזה קרטיב בננה, אסי. אני אמורה לראות סובלת. למה שאנשים ירצו לראות איך סובלת? טוב, אתה לא מבין במוזיקה, בסדר? אתה אי פעם ראית את פי.ג'י. הרווי לובשת משהו אחר חוץ משחור? דווקא אני כן מכיר את זה, ראיתי את הקליפ הזה שהיא לובשת שם שמלה מגניבה כזאת. די, נו, מה, אהבתי אותך, שמעתי. לא משנה, נו, עזבי, לא משנה. טוב, אבל אני לא מתכוונת לשים מחשוף. אתה לא הולך לראות אותי מנענת או משהו, שיהיה ברור. מה זה משנה, תעשי מה שאת רוצה. את גם ככה לא מקשיבה לי, אז מה זה משנה מה אני עושה פה? טוב, עזבי, בקטנה, נו, בואי. גם ככה זה לא חשוב מה אמרתי לנשי. נעלבת. הלו. כן, מר בלקין? שלום, שלום, כן, זאת זיווה. במה אוכל לעזור לך? איפה? באולם כדורסל? לישון כל הלילה? טוב, יש לך שיטות חינוך מאוד מיוחדות, מר בלקין. אם יורשן לי לומר. טוב, בסדר, שאישן, לא נפריע לו. טוב, להתראות. מחכה שתגלי שנשארתי רק אני עומד וצועק, צועק בקול. סליחה, מה אתם עושים בתחנה שלי? אנחנו מסתכלים על ההופעה שלנו, גילי, זה בשביל המופע. ממש לא אכפת לי בשביל מה זה. מי צילם אתכם? אנחנו. אני מבינה שאתם עד כדי כך מאוהבים בעצמכם, שאתם מצלמים את עצמכם. גילי, זה קטע מקצועי. אתה יודע, זה בשביל ללמוד מהשגיאות שלנו? מכירה דבר כזה? בשביל למצוא את כל השגיאות שלכם, אתם בטח תצטרכו את כל היום.
תתפלאי, סיימנו. בטח פספסתם איזה משהו. טוב, קדימה, יאללה, קום, הוצאו לי מהתחנה שלי. התחנה שלך? מי אמר? מה ששמעת, התחנה שלי, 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 שלי ורק שלי. אולי כדאי שפעם אחת ולתמיד אשים סוף לסיפור הזה של התחנה שלך. אסי, אל תתעסק איתי, אתה יודע שזה לא ייגמר בטוב. מה את אומרת? תנסי אותי. תנסה אתה אותי. אסי, די, נו, די. לא רוצה. תעזוב אותה, אבל... אסי, מה הסיפור הזה של התחנה הזאת שלך? תעזבי את המצלמה. סליחה. מה סליחה? תרגי. זאת המצלמה של אלניב, הוא אמר שהוא מורשה לי. וחוץ מזה, אני בכלל עליתי לפה בשביל לקחת את המצלמה. מה את משחקת אותה? לפני שנייה בכלל לא יודעת שיש פה מצלמה. אסי, אני יודעת שאתה נורא מתקשה בחשיבה מסודרת, אבל זה לא נראה לך עדיף שאתה עכשיו תיתן לי את המצלמה במקום שאתה תחזיר את המצלמה לאלניב, ואז אני אקח את המצלמה מאלניב. אסי, עזוב, אבל אם קורה לה משהו, זה הסוף שלך, הבנת? מי שמדבר, חצוף! טוב, תהני מהמצלמה, יקירתי. תירגעי, תירגעי. תירגעי, תירגעי. בוא, אסי. לך, אסי. תראו לך. שבא לך, נמאס לי, כבר נמאס לי. תחנה שלה, תחנה שלה. תעזוב אותה, היא לא שווה את זה, נו. איך, איך יצאת לי מטומטמת כזאת? איך? מה לך? תסתכל, תסתכל עם האור. אוקיי, אני אוהבת את זה. תחזיק פה, ממש פה. תחזיק, לא להזיז. אוקיי? אתה זוכר מה הסברתי לך, נכון? לא ממש. אתה ממש לא מקצועי, אתה יודע? וואלה, חזק מה שאת אומרת. מדויק. עידו, המצלמה היא כלי העבודה שלי, אוקיי? אני מצלמת את התרגיל, ואז אני מסתכלת ורואה מה עשיתי מדהים, ואני עושה את זה עוד יותר מדהים, וככה אני משתפרת, אוקיי? אז רק תנסה להיות מקצועי ותחזיק את ההפוך מעצבן! ככה, ככה, לא לזוז יותר. אוף! ואם בא לי, נגיד... שום דבר! עכשיו תצלם. נו, תצלם! תצלם. התרגיל של גילי. אוקיי. מוכן? לא לזוז. תעצור. עם כל הבלגנים שאתה עשית לי מקודם, זה מוציא אותי מריכוז. נו, תמחק. תמחק עד לפה. זהו, אבל לא אתה מבינה שאתה מוחק. זהו. אוקיי? אתה מוכן? מוכן. אוף איתך. לא. תעצור רגע, תעצור. אתה מוחק? עוד פעם, למחוק, למחוק. יופי, תצלם את זה שוב, כי אתה מפריע לי כל הזמן, אז אני לא יכולה להתרכז! תעצור, תעצור! אתה לא רואה שאני טעיתי עוד פעם? מה? מה הבעיה שלך? לא בא לי טוב, כל התמחק, תצלם. לא צריך, אני אמחק ואני אצלם, שום דבר אתה לא יודע לעשות. הנה, אתה רואה, מריצים את זה אחורה ומוחקים. זה לא מסובך. אוקיי? זהו. לא, אני לא בפוקוס היום. אתה תמיד לא בפוקוס. אחי, תעשי את זה את. אוקיי, לא צריך. בסדר, אני אעשה את זה בעצמי. אל תתמודד. חשבתי שאם חזרת למחזמר, אז סוף סוף תלמד קצת לקחת אחריות, אבל אני רואה שאתה לא יכול, אז תברח, כרגיל, אל תתמודד עם הבעיות שלך, לך. נו, צא מהדלת, לך. טוב, אוף, יאללה, תביא, אני אצלם, נו. תדע לך שאם אתה לא היית פה, הכל היה זורם סבבה, אבל אתה פשוט מפריע לי. וואי, אנחנו הולכים להישאר פה עד אמצע הלילה. וואי, איזה בכיין, יאללה, פליי. קדימה, תרים, תרים. מה את עושה פה? הפתעה. מאפה רוקפור, ריקוטה פסטו, ברי עם בטטה. מה זה? זה נראה יקר, מה? מה זה הדבר הזה? אתה זוכר שהיינו במסעדה הזאת בנמל? אמרת לי שתמיד אהבת לאכול גורמה. אל תשכח שהגעת מהעשירון ולשם אתה שייך.
על מה את מדברת? זה שאתה ואבא שלך ברוגז, זה לא אומר שהפכת ליום לסלוב שאוכל פלאפל. מה, אני חולה על פלאפל? נו, גלבוע, די. טוב, ספיר, מה את רוצה ממני? שתחזור להיות מי שאתה באמת. מאיפה את בכלל יודעת מי אני? תתפלא, זה לא כזה מסובך. אתה ילד בורגני ומפונק שנעלב כשאומרים לו לא. טוב, ספיר, תודה על האוכל, אני חוזר לישון. ואתה חושב שבזה שאתה ישן פה הענשת את כל העולם, כשבעצם היחיד שקיבל פה עונש זה אתה. וואו, זה טקסט מקורי שלך? אני דואגת לך, גלבוע. התחלת לשחק בפרנציבים ושכחת מה שחשוב. סליחה, אני לא זוכר שביקשתי ממך סיוע מקצועי. המחזמר הדבילי הזה קטן עליך. ביי, ספיר. מה שקובע בעולם הזה זה און ומעמד וכוח. ואתה צריך שיהיה לך את כולם. כשאת יוצאת, תסגרי את הדלת. אתה יכול להיות בעל און. אל תוותר על זה בשביל שטויות. תקחי איתך את הבורקסים. טוב, אני מרשה לך לשחק באמן סובל עד מחר. מה זאת אומרת את מרשה לי? גם לי יש אינטרס להשקיע בך בתור בת זוג. איזה בת זוג? שלך. כמו שביקשת, כמו שהתחננת עליי. אתה עדיין פה? שיהיה לך למזכרת ממני. שוב, כי אתה מפריע לי כל הזמן, אז אני לא יכולה להתרכז! נרצח אותו. תעצור, נו! כמו לא מקצועי, אני מתה. יהרוג אותו. היי, אסי. נחמד לפגוש אותך ככה. כבר כמעט שכחתי במה אתה הכי טוב.